ירושלים. בראש, אתה מדמיין ירושלים, וניסע לירושלים, נשיג את זה. אוקיי? זה אחד. עכשיו, מה קורה אם נגיד, אתה שואל איך אני יכול להשיג משהו, אומרים לך בשביל להשיג את המשהו, ונותנים לך שם של איזה מקום שאתה לא יודע איפה זה. אתה מתחיל להסתבך, אתה אומר, אני לא יודע איפה זה, צריך עכשיו להתחיל לדמיין איפה זה יכול להיות. עכשיו, מה קורה אם אומרים לך, אתה רוצה להשיג משהו, אתה צריך להגיע לאיזה מקום שנראה לך שאין מקום כזה במציאות. זה לא שאתה לא יודע איפה התכוונו, אתה אומר, אין מקום כזה במפה. אומרים לך, אתה צריך להגיע למקום שנמצא מחוץ למפה. איך אני יכול להגיע למקום שנמצא מחוץ למפה? אתה צריך להגיע למקום שלא נמצא בשום מקום. המקום שנמצא מחוץ למקום ובתוך המקום בו זמנית, נגיד. כי אם גם אומרים לך, אתה צריך להגיע מחוץ למקום, אתה אומר, טוב, אולי זה מחוץ למקום. אבל אומרים לך, לא, במקום ומחוץ למקום בו זמנית. זה בכלל המוח לא יכול לתפוס את זה. ואז מה עושה הבן אדם שלא מצליח לתפוס? מה הכוונה להגיע לדבר מפוחו עם אחד? מה הוא עושה? אומר, אני צריך להגדיר לעצמי משהו. ואז הוא מתחיל להגדיר הגדרות, אבל ברגע שהגדרת הגדרות, כבר נפלת במה שרצו להביא אותך, כי רצו להביא אותך למחוץ להגדרות, ואתה מגדיר לאיפה להגיע, אז הגדרת הגדרות, נפלת במקום שלא רצית להגיע. מה הדבר אתה? שאם בן אדם, הוא לא מוכן, כי זאת אומרת, אם הוא הגדיר לעצמו איזשהו משהו, והוא לא יצא מתוך הקופסה בעצם, מתוך הקיבעון המחשבתי הזה, אז... ואז אמרו לו, סתם לדוגמה ניקח את העניין של המפה, אמרו לו שגם זה וגם ההפך נכון, אז זה לא הגיוני בשבילו, להיגיון שלו בכל מקרה, אז הוא מנסה להגדיר לעצמו איזשהו משהו, ואז בעצם הוא נכנס עוד פעם לקיבעון המחשבתי. כאילו הוא יורד לעצמו ברגע בקיצור. אתה הבנת אתה? כן. מה הבנת אתה? שצריך להגדיר ולא להגדיר בכל. אוקיי, הבנת משהו שהוא לא ברור, אפילו, אבל מה, אני אסביר עוד פעם. כל התיאוריות בעולם אומרות לך, אתה רוצה להיות מאושר, תשמור מצוות, אתה רוצה להיות מאושר, תעשה מדיטציה, אתה רוצה זה, תעשה זה. עכשיו יש תיאוריה שאומרת לך, אתה יודע, אתה רוצה להיות מאושר, אתה צריך להבין שדבר מפוחו זה אחד. עכשיו, מה הכוונה המקורית של דבר מפוחו זה אחד? זה משהו שהוא לא הגיוני בכלל. זאת אומרת שאם אתה מתחיל להגדיר מה הבנת שאמרו לך שאתה צריך להגיע, אז עוד פעם נפלת. לא הגיוני במודע. כן, כרגע לא הגיוני. כרגע. זאת אומרת שאם אתה תגיע לדבר מפוחו, ואתה אומר, טוב, לאיפה נוסעים, לאיזה כיוון לנסוע? אין לך שום כיוון לנסוע, כי אין כזה מקום. זה נמצא מחוץ לכל המקומות. עכשיו, בגלל שבן אדם מרגיש שהוא צריך לנסוע לאיפשהו, אז הוא אומר, טוב, אז בוא נגדיר שדבר מפוחו זה משהו, ונתחיל לנסוע לשם. ואז הוא נופל בעצם המטרה המקורית שרצו לשלוח אותו עכשיו. עכשיו, אז מה כתוב פה? בן אדם מגדיר לעצמו הגדרות כדי לנסות להשיג את ההגדרות שהוא מגדיר עבור עצמו. אבל בכך הוא סותם הסרע של החכם האמת. למה? כי החכם האמת רוצה להביא את האדם לחוויה חדשה של החסרונות שלו, שהיא באה לידי הבנה של אמת. מה זאת אומרת? הכוונה כזאת. האמת היא שכדי להגיע לדבר מפוחו עם אחד, הכוונה היא... יש פה כמה חידודים. קודם כל כתוב פה ככה, הדרך להגיע לדבר הזה היא על ידי הבנה של אמת. זה לא פעולה שאתה צריך לעשות כדי להגיע לזה, זה לא כדי להיות מאושר, אני צריך משהו, כדי להיות מאושר אני צריך להבין משהו. זה פונקציה של הבנה, יש משהו שאתה צריך להבין אותו, אם אתה תבין, אתה בסוף תבין שדבר יפוחו זה אחד, למרות שאם מה שאני אומר זה הגיוני, אז זה לא נכון. כי אם אתה אומר, בסוף הבנתי שדבר פה זה אחד, זאת אומרת, לא הבנתי שזה לא אחד. אז כאילו עוד פעם נפלת במלכודת של אחד, אז דבר פה זה אחד או לא אחד? אז עדיין לא אחד. כי אם אתה אומר, כן, והבנתי שזה אחד, אז אתה עדיין בלופ של האחד או לא אחד. זה עדיין מטאפסולוגי. לא, רגע, חכה. אז בסך, אז לכן אני מתכוון לומר, תבין שזה משהו שהוא הבנה מחוץ לשכל, זה משהו אחר בכלל. אבל כתוב פה עוד דבר. כתוב פה ככה, חכם האמת רוצה להביא את האדם לחוויה חדשה של החסרונות שלו. מה זה אומר חוויה חדשה של החסרונות שלו? מה הכוונה? הכוונה היא שהאושר האמיתי הוא לא נמצא בכך שלא רע לך. הוא נמצא בכך שאתה חווה בצורה חדשה את זה שרע לך. זה נקרא להביא את האדם לחוויה חדשה של החסרונות שלו. לא כתוב החכם האמיתי רוצה שלא יהיה לך שום חיסרון. כתוב החכם האמיתי רוצה... להביא אותך לחוויה חדשה של החסרונות. זאת אומרת, שאתה תישאר עם חסרונות, יהיה לך חסרונות, כמו קודם, אבל את החסרונות אתה תחווה אחרת. בצורה לא הגיונית.
יהיה חסרונות, אותו דבר, טוב ורע, אותו סיפור, אבל את החסרונות האלה אתה תחווה אותו בצורה אחרת לגמרי. אלא מה? עכשיו, אלא מה? שהאדם מגדיר עבור עצמו שהוא לא רוצה שום חיסרון כלל. זאת אומרת, בן אדם רגיל שמדמיין עושר, הוא מדמיין מצב שאין לו שום חיסרון, שלא רע לו. עוד פעם, בן אדם רגיל שמדמיין עושר, מדמיין מצב שלא רע לו. החכם שרוצה להביא אותך לאושר, הוא לא מנסה להביא אותך לאושר של לא רע, אלא לאושר של רע, אבל אתה חווה את זה אחרת. מה זה האחרת? מה? ומה זה האחרת? משהו. אני אחר כך אגיד לך מה זה אחרת. תכף נסביר מה זה אחרת. אז תראו, אז מה קורה? אז מה קורה? הבן אדם שרוצה להיות מאושר, הוא מלכתחילה רוצה שלא יהיה לו רע. ואז הוא בא לאיזה מישהו חכם, אמר לו, מה לעשות? אמר, אתה צריך להבין שדבר מפוחו זה אחד. ואז הבן אדם מרגיש שהוא חייב להגדיר עבור עצמו מטרה כלשהי. ואז הוא אומר, טוב, בוא נגדיר שאני צריך להגיע למצב שאין לי שום חיסרון. נגיד שאין שום חיסרון. אבל האמת היא שהמטרה היא לא להגיע למצב שאין שום חיסרון. המטרה היא להגיע למצב שיש חיסרון, אבל אתה חווה אותו אחרת. עכשיו, מה זה אחרת? זה לדוגמה, שאני אסביר מה זה אחרת. יש רגש מסוים שהוא נמצא תמיד. יש רגש מסוים שהוא נמצא תמיד. גם אם הכי טוב לך בעולם, גם אם הכי רע לך בעולם, יש תחושה שהיא נמצאת לפני שניהם. ואם צריך במילים, המטרה היא שתהיה מודעת לתחושה הזאת. תוך כדי שרע לך ותוך כדי שטוב לך, שתהיה מודעת לתחושה שאת תמיד מרגישה אותה. עכשיו אני אסביר משהו. זה נקרא לחוות את הטוב ואת הרע בצורה אחרת, אתה הבנת? עכשיו, איפה פה הבעיה? שאם תגידי, כן, וואלה, גם כשטוב לי, גם כשרע לי, אני מרגישה משהו מסוים, ולא, אני לא מדבר על התחושה הזאת. למה? כי אם אתה מצליח לזהות את התחושה, זה אומר שאתה לא תמיד מרגיש אותה. כדי לזהות משהו, אתה צריך להיות מסוגל לחשוב על ההפך שלו. אם בעולם היה רק כיסאות, לא היית יכול להגיד הנה כיסא, אוקיי? כדי להגיד הנה כיסא, אתה צריך להגיד, יש עוד משהו, זה לא זה, זה כיסא. עכשיו, כדי לדמיין תחושה של שנאה, מה לעשות? עכשיו, כדי לדמיין תחושה של שנאה, כדי להגיד אני מרגיש שנאה, או אני לא מרגיש שנאה, אתה צריך להרגיש עוד תחושה. עכשיו, כדי להגיד אני מרגיש נגיד את הקיום שלי, אתה צריך להרגיש תחושה של אין קיום. זאת אומרת, כל תחושה שלא תרגיש אותה, זה אומר שאתה גם יכול להרגיש את ההפך שלה, מה שאומר שזה לא תחושה שתמיד קיימת. לא מסודרות בהפכים. אבל לא, לאו דווקא הפכים, לאו דווקא הפכים. יש עוד משהו. עוד משהו, משהו. בצד האמת, אם את תתעמקי, תראי שזה ההפך. או שונה, עד ההפך, זה סקאלה בין זה, בין אהבה, טווח, שנאה. כאילו יש לך דבר, היפוכו, ובאמצע יש טווח. בסדר? בסוף יש גם הפך. אבל הראינו אחר, הראינו כרגע לא על הקטע של ההפך, הראינו כזה. קודם כל, כל תחושה יש להפך, אבל זה עניין אחר עכשיו. בעיקרון הרענו כזה שגם כשאתה מרגיש טוב וגם כשאתה מרגיש רע או גם כשאתה מרגיש שאתה אוהב, לא אוהב, קיים, לא קיים, מרגיש שיש פה קיר, מרגיש שאין פה קיר, יש תחושות. יש משהו שהוא תמיד נמצא שם. עכשיו בגלל שהוא תמיד נמצא שם, אז קשה להרגיש, אי אפשר להבין אותו, כי אם הוא תמיד שם, אז כאילו איך אני יכול, אני צריך לצאת משם כדי להרגיש אותו. אז זה בעיה. כי נגיד יש כאלה שאומרים לך, אתה תמיד תהיה מודע לקיום שלך. גם זה תהיה מודע לקיום, נגיד, תרגיש את הקיום, נגיד. אבל הקיום שהם מדברים עליו הוא לא הקיום המקורי. קודם כל, אם אתה מצליח להרגיש אותו, אם אתה ישר אומרים לך, נכון, נכון, זו התחושה הזאת, זה לא זה. עכשיו, בעיקרון הקיום שהם מדברים עליו, הם מדברים על תחושת האני, אוקיי? ותחושת האני זה לא התחושה הראשונה, כי יש מול תחושת האני, יש תחושת הלא אני. הקיום המקורי הוא תחושה שלפני תחושת האני. וזה לא תחושת היש משהו, כי על היש משהו יש את התחושה של האין משהו. הקיום המקורי הוא מחוץ לשכל בכלל. עכשיו, בכל מקרה מה שכתוב פה זה כזה דבר. בשבי החכם רוצה, מסביר לך שהאושר שלך יגיע, אושר פירושו, שאתה חווה את החסרונות שלך בצורה חדשה. מה זאת אומרת שיש לך חסרונות? בתוך כדי, מה זה חסרון? חסרון זה חוויה. מה זה יתרון? יתרון זה גם חוויה. ותוך כדי שאתה חווה את החיסרון ואת היתרון, יש עוד תחושה שאתה צריך להיות מודע אליה. אלא מה? הבן אדם שלא מבין מה רצו ממנו,
אז הוא אומר, בוא נגדיר שאני לא רוצה שום חיסרון. אז תטעו פה וטוב שכך. מה זאת אומרת וטוב שכך? זה שאתה אומר, אני לא רוצה שום חיסרון, זה גם טוב. אלא, מה כתוב פה אלא? שלא לרצות שום חיסרון, כלל גם זו הגדרה שיש בה חיסרון. מה זאת אומרת? שגם בן אדם שאומר לעצמו, אוקיי, עכשיו הבנתי מה זה עושר, עושר זה שלא יהיה לי שום חיסרון. נגיד שהוא אומר, הבנתי, אז עוד פעם נפל במלכודת, למה? כי גם להגדיר, אני לא רוצה שום חיסרון, גם זה חיסרון. אבל יש פה משהו יותר עמוק, זה לא רק שברמת המילים, אם אתה מגדיר, אני לא רוצה שום חיסרון, אתה בחיסרון, כי אתה חסר את החסרונות, יש פה משהו יותר עמוק. מה שיותר עמוק זה שגם אם אתה תגיע למצב שאין שום חיסרון, עדיין יהיה לך חיסרון. שזה משהו שאנשים קשה להם להבין אותו, כי רוב האנשים בעולם מפנטזים להגיע למצב שכל החסרונות שלהם יתמלאו. ומה זה אומר פרקטית? זה אומר שיש לך רצונות, אתה רוצה שהם יתמלאו. כל בן אדם שיש לו רצון, הוא רוצה שהרצון שלו יתמלא. מה זה רצון? חיסרון. אתה יש לך רצונות, חסרונות, אתה רוצה שהם יתמלאו. כל בן אדם בעולם יגידו לו מה אתה רוצה, תגיד מה אתה רוצה, ואתה רוצה את זה? תגיד כן, תביא לי את זה. למה שמישהו יגיד אני לא רוצה שתביא לי את מה שאני רוצה? איזה היגיון יכול להיות? ובכל מקרה, בן אדם בדיבול שלו רוצה שמלאו את הרצונות שלו. ולכן הבן אדם קל לו לחשוב, ואם לא ממלאים את הרצונות שלו, הוא מרגיש סבל. ולכן מה הוא חושב? שמה זה עושר? שמלאו לו את הרצונות. אבל מה הוא לא יודע? שאם מלאו לו את הרצונות, גם אז יהיה לו חיסרון. זה משהו שהוא לא הגיוני, כי אם מלאו לך את הרצונות, איך יכול להיות שיש לך חיסרון? אבל אף על פי כן יש לך סוג של חיסרון. בכל מקרה, ואוקיי. אז בכל מקרה, אז השלמות היא, זה לא שלא יהיה לך חיסרון, יש לך חיסרון, אבל תחווה אותו אחרת. שזה יש חיסרון, אבל אין הבדל מאוד חיסרון ליתרון. משהו מעין זה. אבל אמרתי להגיד שאני יש רצון. מה את אומרת? אתה אמרת שיש לבן אדם רצונות, אז זה כבר חיסרון. לא, אני לא אמרתי שזה כבר חיסרון. הרצונות הן החיסרונות. זה לא אם יש לך רצונות, זה חיסרון. למה הרצון זה חיסרון? מה זה חיסרון? זאת אומרת, חסר לי, זה אני רוצה. אם אני רוצה, זה חסר לי, לא? המילה רוצה וחסר לי, זה לא אותו דבר. תני דוגמה למשפט אם אני רוצה. אני רוצה, נגיד, מה את רוצה? תמציא. נכון. נגיד לאכול. אם מישהו רוצה לאכול, זאת אומרת שחסר לו לאכול, לא? לא בהכרח. אז למה הוא רוצה לאכול? בא לו. בא לא, למה? לא, יכול להיות שהוא רוצה לאכול כי הוא רעב, אז זה חסר. יכול להיות שהוא רוצה לאכול כי... משעמם לו, נכון? אז מה חסר לו? או כי סתם, או כי טעים לו. אז מה חסר לו? תחושה של טעים. תחושה טובה. חסר לו את התחושה שהוא רוצה להשיג דרך האוכל. כמו לדוגמה, למה בן אדם... אחרת אולי אוכל. זוגיות או בכל דבר אחר. אני מחפש תחושה טובה. בעיקרון, אם לא היה חסר כלום, לא היית עושה שום דבר. זאת אומרת, כל פעולה, אם באמת, נגיד, למה אתה לא דופק טוב, למה אתה לא דופק את הראש בקיר? כי? זה לא חסר לי. זה לא חסר, זה חסר טוב. מה? נכון, אוקיי, ולמה אתה לא סתם רוקד במקום? כי זה לא חסר לי, מה זה ייתן לי, נכון? זאת אומרת שבסופו של דבר זה היה של חסרונות. מה הכוונה חיסרון? חיסרון הכוונה היא שאתה חושב שבצורה אחת היא יותר טוב מצורה אחרת, זה נקרא חיסרון. המחשבה שאומרת פה יותר טוב מפה, זה נקרא חוויית חיסרון. זה להגיד חסר לי, הטוב ששם חסר לי פה. להגיד אני רוצה משהו, זה להגיד חסר לי טוב מסוים. אבל לפעמים רוצים דברים שלא טובים לנו, וגם אנחנו יודעים שזה לא טוב. את מתכוונת לומר רוצים דברים, את מתכוונת לומר רוצים דברים שהם גם לא טובים לנו. אין משהו שהוא רק לא טוב לך, אם הוא רק לא טוב לך, לא היית רוצה אותו. יש דברים שהם גם לא טובים, ההוגה היא גם לא טובה, אבל היא גם טעימה, נכון? היא לא רק לא טובה, גם טובה, גם לא טובה. טוב, בוא נמשיך. עכשיו, בוא נמשיך. אז ככה, והתהליך הזה מתבטא גם באלו שמפרידים את אלוהים מהעולם, ונדמה להם שהוא אינסופי ללא כל חיסרון. עכשיו, מה שכתוב פה בספר, שבעיקרון זה מתחבר לעוד נושא, לגבי התפיסה של אלוהים. יש כאלה שחושבים שאלוהים זאת ישות, שהיא מחוץ לעולם ושאין לה שום חיסרון. ובאמת, אין סוף הוא עצמו חיסרון, בכך שהוא חסר חסרונות. ובאמת, להגיד על אלוהים שאם אלוהים הוא אינסופי, כתוב פה אחרת, כתוב פה גם, ובאמת, אין סוף, זאת אומרת, לומר על משהו שהוא אינסופי, זה בעצמו חיסרון, בכך שהוא חסר חסרונות. נגיד, אומרים אלוהים הוא מושלם, הוא אינסופי. נגיד, אוקיי, אבל אין סוף, המילה אין, היא בעצם צמצמה אותו, היא אומרת, אין סוף, אין בו סוף.
זאת אומרת, יש משהו שאין בו. אז אם יש משהו שאין בו, אז אולי הוא סופי. כי הוא לא כולל בתוכו את הסוף ואת האינסוף. לכן אלוהים לא יכול להיות אינסוף, הוא צריך להיות אינסוף וסוף ביחד. וגם זה חיסרון, למה גם זה חיסרון? כי אז הוא לא כולל בתוכו את ההפך שלו. יש פה בקיצור איזה בעיה רצינית בתפיסה. והשלמות היא החיבור של הסוף עם האינסוף לשות אחת ממש, שזהו אלוהים האמיתי, האחדות האמיתית וכו'. אוקיי, אתה נמשיך? אוקיי, ובשורה התחתונה, על האדם יזכור תמיד שהוא אמור להגיע אל הדבר שאינו מוגדר כלל. שימו לב, בשורה התחתונה, על האדם יזכור תמיד שהוא אמור להגיע אל הדבר שאינו מוגדר כלל. אם אתה שואל את עצמך, לאיפה אני צריך להגיע? מה אני צריך להשיג? אתה צריך להגיע לדבר שהוא לא מוגדר בכלל. אין לו שום מוגדרה. זאת אומרת, אם תגיד לשם, נפלת. מה אתה צריך לעשות כדי להיות מאושר? אם קופצת לך תשובה, פספסת, אתה לא בדרך הנכונה. זאת אומרת, עכשיו, כל כך לא מוגדר, עד שהאדם יכול להיות דבר מפוחו בבת אחת, או מקום שהוא כל כך מוגדר, עד שהוא מסוגל להגדיר דבר מפוחו כהגדרה אחת. פה יש איזו רמת תחכום מסוימת על המילה לא מוגדר. אפשר להגיד שלא מוגדר זה הכי מוגדר, ואפשר להגיד שלא מוגדר זה הכי לא מוגדר. אפשר להגיד אתה לא מוגדר בכלל עד שאתה יכול להיות דבר ויפוחו, או אפשר להגיד אתה כל כך מוגדר ואתה מוגדר בהגדרה שכוללת בתוכה דבר ויפוחו. בכל מקרה, בדרך היחידה, יש פה את זה בהדגשה, בדרך היחידה בעולם להשיג את החוויה הזאת היא על ידי ההבנה בלבד. בדרך היחידה בעולם להשיג, מה לעשות שזה חוגה המשחק? כי אני אומר, מה, הייתי מעדיף לעבוד חודש, תשרוף אותי באש, משהו, כלום לעזור לך, אם לא תבין, לא עזור כלום. אם לא תבין, לא עזור כלום, אתה יכול לצום, לרוץ, להשתולל, זה לא עזור לך. הבנת? לא הבנת? עבוד. תתפלל, לא משנה, צריך להבין, הבנת? לא, אתה יכול להתפלל, לא להתפלל, לכפור באלוהים, לא לכפור בו, לשמור מצוות, לא לשמור, זה לא משנה. בסוף, הבנת? אם הבנת עד הסוף את הסוף, זהו. אם לא, אתה בלום. והדרך היחידה להשיג את החוויה הזאת היא לידי הבנה בלבד. כי האדם חווה את מה שהוא מסוגל להבין בשכל שלו. שימו לב, האדם חווה את מה שהוא מסוגל להבין בשכל שלו. בן אדם מרגיש את מה שהוא יכול להבין. אתה לא יכול להרגיש משהו שאתה לא יכול להבין. אתה יכול, אם אתה, אתה לא יכול להרגיש שחוצנים מדברים איתך עכשיו, כי אתה לא מבין שהם מדברים איתך. אבל אם היית מבין שהם מדברים איתך, היית יכול להרגיש שהם מדברים איתך, אוקיי? אבל יש הבנה מסוימת שהיא מחוץ לשכל, ועד שלא תבין את ההבנה הזאת, לא תוכל להרגיש את ההרגשה הזאת. יש הבנה שהיא חוץ שכלית, ואם לא תבין אותה, לא תוכל להרגיש אותה. מה לעשות? ורק כאשר השכל עצמו מבין את האמת של כל אחד ממש, אז ורק אז גם החוויה של האדם מרגישה את זה. רק אם השכל שלך באמת יבין שזה אחד, אז רק אז אתה תרגיש את זה. מה זאת אומרת תרגיש את זה? מה הכוונה תרגיש את זה? זה אומר שאתה לצורך העניין יכול להרגיש רע, או לצורך העניין להרגיש טוב, ובו זמנית להרגיש שאתה לא מרגיש לא טוב ולא רע, או במילים אחרות לא להרגיש שאתה מרגיש טוב או רע. או במילים אחרות להגיד שתוך כדי שאתה מרגיש טוב אתה מרגיש רק רע, ותוך כדי שאתה מרגיש רע אתה מרגיש רק טוב. וזה משהו שהוא לא הגיוני. עוד פעם, אתה מרגיש טוב או רע, שזה כולם, טוב או רע. אפשר להגיד שאני לא מתחבר בבשה? הרגש? לא, אני לא מתחבר עוד פעם, צמצמת. אתה מרגיש טוב או רע? או גם וגם? לא, תמיד אתה מרגיש גם וגם. כל דבר זה גם וגם. אבל הראינו שגם בחלק, אבל הראינו שתוך כדי שאתה מרגיש גם טוב וגם רע, כמו תמיד, יש לך בו זמנית עוד חוויה מתווספת, שהיא חוויה מחוץ לטוב ולרע הזאת, איזה משהו שהוא אחר, שהוא במקביל לטוב ולרע, אתה נגיד מרגיש את ה... אין הבדל בין טוב לרע, או את ה... זה רק טוב, רק רע. אתה מרגיש, תוך כדי שאתה מרגיש טוב ורע, אתה מרגיש שאין הבדל בין טוב לרע, אתה מרגיש שהכל רק טוב, ואתה מרגיש שהכל רק רע. ואתה מרגיש שאתה לא יודע מה זה טוב ורע. ועדיין אתה מרגיש טוב ורע. גם מזדהה וגם לא מזדהה? לא, זהו, אז שם אתה נופל למלכודת של, טוב, אז אני... במקום להגיד אני 50% טוב, 50% רע, בוא נגיד ש-25% אני מרגיש שאין הבדל, 25% אני מרגיש שיש הבדל, 25% מרגיש לי טוב, לא. לכן הוספתי את המילה רק, כי ישר נופלים למלכודת, שאומרת אוקיי, אז כמו שיש כאלה שאומרים רע לי,
ויש כאלה שאומרים טוב לי, ואז אתה מתבגר, אתה אומר אף פעם זה לא רק רע לי, אף פעם זה לא רק טוב לי, זה גם טוב וגם רע. אז הוא אומר, בן אמר טוב, אז בוא נגיד שבעצם אני מרגיש גם טוב וגם רע, וגם לא משנה. אני מרגיש שזה גם משנה, גם לא משנה, וגם טוב וגם רע. לא, זה לא זה. לתכנס באופן כללי, זה יכול להיות שבן אדם עכשיו טוב לו, וזה מה שמעניין אותו גם שעכשיו טוב. יותר טוב לו, אתה מתכוון. יותר טוב לו מרע לו. אף פעם זה לא רק טוב. לא, בנקודת זמן הזאת, כרגע שאני יושב פה, טוב לי. אוקיי. מה אתה בא לומר בזה? שבן אדם לא חייב להגדיר באופן כללי טוב לא רע. כשאתה אומר בנקודה רגע הזמן הזאת שאני יושב פה טוב לי, בציר הזמן. אתה בעצם אומר במילים אחרות שאתה מרגיש כרגע שאם לא היית פועל חרה. זאת אומרת שבתת מודע שלך אתה מרגיש גם רע כרגע. אם אתה אומר טוב לי מזה שאני פה, אתה בעצם עושה קומפר השוואה ל אם לא הייתי פה, היה לי פחות טוב. זאת אומרת שכרגע אתה מרגיש גם לא טוב. מה לעשות? ככה זה עובד. עכשיו, אז אני מחלד יותר מזה. זה לא שאתה אומר, אני מרגיש שזה גם לא משנה וזה גם טוב וגם רע. אתה צריך להרגיש שזה גם לא, שזה גם רק לא משנה. פה כבר כל אחד עכשיו יכול להתחיל לעשות משחקים. בגדול, אתה צריך להרגיש שזה רק לא משנה, שזה רק טוב, שזה רק רע, ושזה גם טוב וגם רע. החוויה הרגילה של הדיפולט של בני אדם אנושיים, זה שזה טוב ורע. זה חוויה רגילה. החוויה יותר מתקדמת, שזה רק טוב, רק רע, רק לא משנה, שזה חוויה של 100% פלוס גם טוב וגם רע. מה אתה הבנת? התחושות הרגילות בדרך כלל, או שהוא מרגיש יותר טוב לו, פחות טוב לו. אוקיי, ועל מה אני מדבר? אני מדבר כאילו שהוא מרגיש רגשות הפוכים. מה ההבדל בין גם וגם להפוכים? אני אסביר את זה עוד פעם. יש, אני מרגיש גם וגם. מה אתה מרגיש? גם טוב וגם רע. כמה אחוז זה וכמה אחוז זה, אתה מתחיל לתת אחוזים מסוימים. אבל להרגיש רגשות הפוכים זה אומר שאתה מרגיש רק טוב, ורק רע. זה נקרא הפוכים. רק. רק טוב ורק רע. זה נקרא רגשות הפוכים. שמרגישים את שניהם ביחד? רק טוב ורק רע? כן. וזה לא יכול להיות. וזה בדיוק המטרה. שתגיע ללא יכול להיות הזה. בדיוק. הלא יכול להיות הזה, עליו מדובר. אם רוצים אפילו להבין יותר טוב על מה מדובר, רגע, ותוך כדי שאתה מרגיש רק טוב, ותוך כדי זה אתה מרגיש רק רע, ותוך כדי זה אתה מרגיש שזה רק לא משנה, עכשיו תוך כדי זה תרגיש שזה גם טוב וגם רע. משהו אחר, זה לא אני מרגיש שזה גם טוב, מרגיש שזה גם רע, מרגיש גם קצת שזה לא משנה, לא. אני מרגיש שזה רק לא משנה, 100% זה רק לא משנה. עד כדי, רק לא משנה, אני מרגיש שזה רק טוב, אני מרגיש שזה רק רע, אני מרגיש שאני לא יודע מה זה טוב ורע, הכל ב100%, ובו זמנית, אני גם מרגיש שזה גם טוב וגם רע. זה כאילו טוב ורע אחרים. זה לא הטוב ורע של גם טוב וגם רע רגיל, טוב ורע אחרים. עכשיו, מי שרוצה להבין יותר טוב, על מה מדובר, על איזה רגש מדובר, צריך לנסות לדמיין רגש שאי אפשר להרגיש אותו, ועליו מדובר. כתוב פה ככה, המטרה היא שכשיש לך חסרונות, שתוך כדי שיש לך חסרונות אתה תרגיש עוד רגש נוסף, תרגיש אותם בצורה אחרת. אם אתה רוצה לדעת מה הרגש הזה שאתה צריך להגיע אליו, הדרך הכי טובה לעשות זה שם עם עצמך ותחשוב איזה רגש אין שום אפשרות בעולם שאני ארגיש אותו. יפה. שתהיה בטוח שאין שום רגש בעולם שאתה יכול להרגיש אותו, עכשיו תחשוב, נניח שהייתי יכול להרגיש אותו, איזה רגש עדיין לא הייתי יכול להרגיש אותו? יפה, את הרגש שהוא צריך להרגיש. עוד פעם, איזה רגש אין שום אפשרות בעולם להרגיש אותו? מה שאמרת עכשיו? איזה רגש? אז תראו, אז במילים כל אחד יכול להגיד, במלל כל אחד יכול להגיד כל רגש אפשר להרגיש. אפילו שני דברים הפוכים אפשר להרגיש, אבל שני דברים הפוכים אפשר להרגיש כשהם גם וגם. אבל זה לא רק ורק. זה לא גם רק זה וגם רק זה. אז הרעיון הוא שאתה תרגיש דבר והיפוכו רק ורק. שזה לא הגיוני, ואת זה אתה צריך להרגיש. שזה מחוץ לספר. נמשיך. אתה הבנת? כן. מה אתה הבנת? שכאשר נגיע למצב
שאפשר לדמיין איזשהו רגש שאנחנו לא מודעים עליו או שלא לא מכירים אותו. כן, אבל באמת לא מכירים אותו. כן. כאילו, אל תחשוב שזה איזה רגש שאתה עשה מדיטציה שנה, הנה מצאתי אותו. כן, ברור. לא משהו, זה משהו שהוא צריך להחליף לך את כל המערכת הפעלה, להחליף את החומרה, להחליף את המעבד, להחליף את המחשב, ואז, כאילו צריך להחליף אותך בשביל לשים לך את ה... אז? אז... שיתווסף לך. שיתווסף לך, אז אתה צריך לחשוב על עוד משהו, עוד רגש שהוא בעצם לא קיים אצלך. ורק אז אתה תגיע למקום הזה, שאתה תדע שאתה לא יכול להגיע בעצם לכל הרגשות. לא, אני שנייה, למה אני בעצם אמרתי שגם אחרי שתדמיין את הרגש שאתה לא יכול להרגיש, תחפש את הרגש הבא, כי בדרך כלל הרגש הראשון שאתה תמצא, אתה יכולת להרגיש רק לא יודע שאתה יכול להרגיש אותו. זה כאילו פעם, אתה עכשיו משהו שאין שום אפשרות בעולם, אני אחדד לכם יותר מזה, מי שרוצה יותר להעמיק, זה יותר כזה דבר. אם אתה רוצה לדעת מה האמת, מה האמת המוחלטת, אני אומר, מה האמת המוחלטת, תן לי אותה, מה היא? אוקיי. תחשוב על הדבר הכי לא הגיוני שיכול להיות בעולם. הכי לא הגיוני. אז בן אדם מגיד, פילים ורידים, פילים ורודים ועופפים. בסדר. אוקיי. זה הכי לא הגיוני? לא, זה עוד הגיוני. הנה, אתה מבודד שאתה מדבר על זה, זה עוד הגיוני. תחשוב שהיית המשוגע הכי גדול בעולם. מה, איזה מחשבות מוזרות ראו לך בראש? יפה, זה עדיין הגיוני. תחשוב על מחשבות שאפילו המשוגע הכי גדול בעולם, שהיה עובב ויהיה, או שאי פעם יכול להיות, גם הוא לא יכול לחשוב עליהם, מרוב שהם משוגעות. יפה. אין לזה סוף. לא, יש לזה סוף. מחוץ לשכל. לא, יש לזה סוף. יש לזה סוף. כי אם היית יודע איך השכל שלך חושב, היית מבין שיש דברים שהוא לא יכול לחשוב אותם. וזה הסוף. השכל מפריד בין מה שישנו למה שאיננו בעיקרון. הוא לא יכול בו זמן לתפוס יש ואין בו. הוא לא יכול, לא מסוגל. כל השכל, כל 24 שעות ביומה, כל מה שקורה, אתה מפריד יש או אין. יש לי תחושה כזאת, אין לי תחושה כזאת. יש ואין, יש ואין, יש ואין. השכל אף פעם לא יכול בו זמנית לתפוס את היש ואין הזה בו זמנית. וזה, אם אתה רוצה לדעת מה האמת האבסולוטית, יפה, תחשוב בדיוק מה שאתה לא יכול לחשוב, שם זה נמצא התשובה. אוקיי, והכל אחד ממש, בוא נקרא פה עוד קצת, והכל אחד ממש פירושו, שהצורה היא באחדות עם המהות האינסופית. זאת אומרת, יש לנו מהות אינסופית, שזה השלמות האינסוף, ויש צורה שזה חיסרון. ושניהם ביחד. שניהם ביחד, ואין כאן ביטול של הצורה והאחזות בהיעדר שלה. לא מדובר על מצב של אין צורות, אין חסרונות, ויש רק אין חיסרון, רק אחדות, רק לא משנה. עוד פעם, לא מדובר, כי כתוב פה ככה, הצורה, מה זה הכל אחד? כל אחד זה אומר שהצורה היא באחדות עם המהות האינסופית. מה הכוונה? הצורה הכוונה החיסרון, הישות, הנפרדות, היא באחדות עם המהות האינסופית, היא באחדות עם האין הבדל בין דבר להיפוכו. ואין כאן ביטול של הצורה והאחזות בהיעדר שלה. זאת אומרת, קרוב ככל האנשים כשמדברים על עושר, הם חווים ביטול של צורה. מה זה ביטול של צורה והאחזות בהיעדר שלה? זאת אומרת, אין לי יותר חסרונות, אני נמצא רק בשלמות. זה מה שאנשים מדמיינים עושר. אבל זה לא נקרא אחד. למה זה לא אחד? כי חסר לך את ההפך. אלא יש כאן אחדות של אמת, שבה אין צורה, ואין מהות שנפרדות זו מזו. זה לא מצב של יש צורה וזה לא מהות, זה לא מצב של אין לי חסרונות יותר, אני רק באין חיסרון, וזה לא מצב של אני לא מפחד יותר מאנשים, אלא, כי נגיד להגיד, אין פחד מאנשים, זה נקרא אין צורה, אין פחד, אין צורה. אז יש בנם שאומר, אני לא מפחד מאף אחד, אני נמצא באין פחד, נניח, אבל זה לא השלמות. השלמות היא שאתה תפחד, שתפחד ולא תפחד בו זמנית, כמו כולם, כי אתה תמיד גם מפחד וגם לא מפחד, ותוך כדי זה לא תבדיל בין לפחד ללא לפחד. השלמות זה לא מצב שאתה לא מפחד מאנשים, או שאתה כן מפחד מאנשים. השלמות היא מצב שבו, לדוגמה, בהקשר של פחד, השלמות היא מצב שבו אתה, כמו כולם, תמיד גם מפחד וגם לא מפחד, אבל בו זמנית אתה לא מבדיל בין התחושה של הלפחד לתחושה של לא לפחד. זאת אומרת, ששואלים אותך, אתה מפחד, אתה אומר כן או לא, או מה שזה לא יהיה, או גם כן וגם לא, אבל אתה לא באמת מבדיל, אתה לא באמת יודע מה זה לפחד ומה זה לא לפחד. ולמרות שאתה לא יודע מה ההבדל בין לפחד ללא לפחד, אתה עדיין אומר, אני מפחד ולא מפחד. יש בן אדם שאומר, אני לא מפחד. ויש בן אדם שאומר, אני מפחד. ויש בן אדם שאומר, לא הבנתי מה זה לפחד. לא במובן של אני לא מפחד, במובן של אני לא מבדיל בין תחושה שמפחד לתחושה שלא מפחד, ותוך כדי זה הוא יכול להגיד לך אני מפחד או לא מפחד.
ומפחד זה הגדרה סובייקטיבית. נכון, אבל תוך כדי שאתה מגדיר מפחד או לא מפחד, אתה גם לא באמת יודע מה זה לפחד, כאילו אתה לא מבדיל בתחושה, זה נראה לך אותו תחושה, ואתה לא מבדיל מה ההבדל בין התחושות. זאת אומרת, אתה גם אומר רע לי, אתה גם אומר טוב לי, אבל אתה גם לא מבדיל באמת בין תחושה של טוב לרע. לא רק שאתה מרגיש רק טוב או רק רע, אתה גם לא מבדיל בין התחושות. תגיד אם מרביצים אותך אתה מרגיש תחושה אחת, אם מלטפים אותך אתה מרגיש תחושה אחרת. אבל יש מצב שאתה לא מבדיל בין התחושות. אתה לא מבדיל, זה נראה, לא שאתה לא מרגיש, לא שאתה תמיד מרגיש טוב או תמיד מרגיש רע, לא, לא. אתה לא מבדיל, שתי התחושות נראות לך זהות. עכשיו, זה לא שאתה לא מרגיש את שתי התחושות, זה אתה מרגיש את שתיים והן נראות לך זהות. זה לא מצב שאתה אומר, טוב, אז אני לא מזדהה עם הרגשות שלי ואני לא מרגיש לא את זה ולא את זה, לא, לא. אתה מרגיש את זה ומרגיש את זה כשניים שונים, ואתה לא מבדיל בין מה שהרגשת. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, הנה, פה יש, פה אין, ואתה לא מבדיל ביניהם. לא שאתה אומר, טוב, אני לא יודע יותר אם יש או אין, אני לא רואה כלום, אני לא מרגיש, לא, לא, אתה מרגיש, זאת אומרת, זה מה שאני מרגיש, אבל אתה לא יודע, אבל אתה לא באמת מבדיל בין התחושות השונות שהרגשת. אוקיי, שיש גם צורת רצון סופית, וגם בו זמנית, היעדר צורת רצון סופית, בו זמנית בבת אחת, ורק מי שמתבונן עכשיו, ואיך אפשר להגיע לכל זה, רק מי שמתבונן היטב על מהות הצורות, ועל מהות, מהותן של הצורות, מי שמתבונן על מהות הצורות ועל מהות מהותן של הצורות, רק הוא רואה את האמת שבאמת הכל אחד ממש, ואז הוא גם חווה את השלמות הזאת באמת. מה זה אומר? שאתה צריך לקחת את הצורות. מה זה צורות? דברים מוגדרים. הגדרות. ולחקור מה המהות של זה, מה זה אומר וכו' וכו'. ואחרי שהגעת למהות של כל הצורות,